הסכם אביתר צריך להיות מקוים, לצערי האמינות של ממשלת ישראל מאוד מאוד נמוכה, אבל עדיין המתיישבים שיצאו מהמקום הזה ופינו אותו על סמך מסמך כתוב שחתום עליו מזכיר הממשלה, שאומר שיחריזו פה ויביאו לפה ישיבה, ואת כל הדברים האלו ממשלת ישראל מחויבת לקיים. הפרה של הסכם אביתר כל יום שעובר רק מחדדת שהממשלה הזאת מקיימת הבטחות רק לתומכי טרור, מקיימת הבטחות רק לאויבים הכי גדולים של מדינת ישראל. ההזנחה של אביתר לא תעבור בשקט. שדולת ארץ ישראל, הגעתי לפה איתה היום כדי לומר את זה בקול צלול וברור, אביתר תקום עם הממשלה הזאת או בלעדיה.